יחשדו עופרו, זה דבר ראשון. אני מנסה לגמור אותו בצורה יפה. תוציאו לכם גם את הדפים של התופעות, גם העברית וגם הערבית. הלקט שימושה לשונות, בעברית ובערבית, שיהיה מול העיניים. אז אם כן, אנחנו פותחים את הדיוואן של צבח קיסר, זה בעמוד, קוף, נדמה לי, רש כף דלת, נכון? יפה, יפה. בסדר גמור, עכשיו, מה נשקם? לא, בסדר, תקפי, נצטרך אותו. אם כן, קראנו, ואני לא רוצה לחזור על הקריאה כדי ש... לא ישמע לכם לעוס מעוס יותר על המידה. אנחנו עוסקים בשיר יפיפה, אחד מהשירים היפים שנכתבו לצורכי החתונה, או נקבעו לצורכי החתונה, ויש כאן במעשה תערוכת של חרוזות בערבית וחרוזות בעברית. השירה פותחת בלשון העברית, והרעיונות שנמצאים כאן, ראינו שהם מלוכדים מהרבה מקומות, מהרבה תחומים. מצאנו כאן מונחים שהם פולחניים, מונחים שהם פילוסופיים, והכל מסורג ביחד אל המשקל הכמותי ואל החריזה. אמרנו שזה תושיח, שזה מושח במבנה הקלאסי של בית או דאור או גוסט, ואחר כך תושיח של שלושה תורים קצרים, ואחר כך תקפיל, שהוא המעשה המשפך ליחידה הבאה, או המשפך להללויו, להלל, ליציאה ממנו. זה מפנה אותנו אל היחידה הבאה, ושוב, שני תורים גדולים, כל יחידה כזאת, שהיא נקראת בערבית פטרה, פיקרה, בקוף, פיגרה, או פיגרת, בריבוי, הן למעשה בונות את כל השירה הזאת. שוב, המושח התימני נבדל באופן ברור מן המושח האנדלוסי. המושח האנדלוסי הוא מצומצם ביחידות שלו ובכמות של התורים שנמצאים בכל יחידה ויחידה. זה היופי של המושח התימני, בין אם הוא מוסלמי ובין אם הוא יהודי. לכן הוא מאפשר הרבה יותר וירטואוזיות מוזיקלית וגיוון מוזיקלי, גיוון מוזיקלי. לכן לא פלא, שוב, אני נכנס כאן לעניינים מוזיקליים, שכשהמשורר שר, הוא מתחיל לאט לאט. בחרוזה השנייה הוא מגביר מעט את הקצב, והוא פונה לחרוזה השלישית, והוא מגביר את קצב הריקוד של הרקדנים, עד שהם מגיעים לשיא ומסיימים במהירות המקסימלית. כלומר, יש כאן שלוש מהירויות. ואם המשורר הוא מיומן, הוא יודע יפה מאוד איך לשחק עם זה, בצורה יוצאת מן הכלל. אוקיי? אם כן, אנחנו סיימנו בפעם הקודמת את החרוזה השנייה, נכון? דיברנו על לך הכל חמוד עיני והכל ממך, בעת רצון שמע עיני והתה אוזנך. בגלותי פדה עיני, יש לי פה ריפוי של פה, שאחרי יוד של אהבי, אותיות יהוא, או אותיות אהבי, הפה הזאת היא רפויה בגלל כללי הכתיב המקראיים וכן הלאה. זה לא מיוקד כאן. מה? לא מיוקד. כן, אמרתי. בואו מדגיש את זה. בסדר, זה מה שאני אומר. מי שמקפיד צריך לרפות אותו. מי שלא מקפיד, אז הוא ישים שם דגש, כי הוא לא מכיר את הכלל הזה, או שהוא גורס ככה. יש כאלה שגורסים גם ככה. ברור? זכור לבריתך בצורה כזאת. ורחם כל בני גולה, שוב לא לשכוח את כל הסעיפים של מה שנתתי לכם במודל. יש לנו כינויים, והשירה מזמנת לנו כינויים וכינויי כינויים. וכאן יש לנו כינוי, בני גולה, בני ישראל, עם ישראל. תפילתם תקבלה. שוב, צורה מעורכת, דיברנו עליה, אני רק נותן לכם להזכיר לכם. ולדלים תנהלה. מה זה ולדלים? שימו לב כמה תופעות. בשתי התיבות הללו יש שלוש תופעות. א', תנהלה, צורת קוהורטטיב, צורת עתיד מעורכת, במקום תנהל, אתה, הקדוש ברוך הוא. ולדלים, הלמד הזאת היא במקום את, מושא ישיר. ואתה תנהל את הדלים. לא, אתה לא, הוא לא
זה לא מושא עקיף, אלא למד שהיא עומדת במקום את, כמו בארמית למשל, כן? ודלים זה כינוי שוב לעם ישראל. שוב כינוי. ואתה סובלי, שוב, שימוש משמעותי יפה של הפועל לסבול, כמו סבל, לשאת. איך אומרים בסלנג? להחמיל. כן? אומרים כמו חמלה יחמילו בערבית, אומרים להחמיל בסלנג. כן? תחמיל, תחמיל על הגב. ככה הם אומרים בצבא. כן, זה ישר, פעם, כן. הסלנג הוא דבר זמני. נכון, אתה צודק. היום הסלנג, הוא שינה את פניו, ויש לו זוויות ראייה אחרת. אני עובר עכשיו לחרוזה הבאה, לערבית. אני קורא אותה אני, ואחר כך נתרגם אותה ונדון. שריד אלגל לא תקווה, ותקרח חיוותק. ועלם נפסק אתקווה, ובלך תאובתק. וקוף או וחוף, או וחיף. יש דיאלקטים שאומרו אותם וחיף. מה? וכיף, לא. הוא כתב וחיף. הוא כתב וחיף, נכון? וחיף על קובר. על קיבר. או על קיבר. בסדר, אפשר קיבר ואפשר קובר, בהחלט. ודעווה באיים נעמתק. וווסי ויף או אב ויף ולמסקי. ותוב לילה פי תמקים ופי חבעה ופי תרקים אמורק תנג'לי. עד כאן. בואו נתרגם. שריד אלגלב. תרגום מילולי. מה? הולך אחר הלב? מה זה שריד? נודד. נודד, טוען, נבוך. זה כן? שרד מנמי עווהג'י לחור. ברור? כלומר, אני סהרורי, אני לא יכול להירדם. וכזה, מבהרר. כן? מבולבל לגמרי. שריד על גל, מישהו בעל לב נבוך. מהי המילה לנבוך בערבית, הרגילה יותר? הרגילה יותר. השריד היא מילה פואטית. היא נמצאת בשירת תימן הרבה. לא תמצאו אותה בטקסט פרוזאי. במקומה תמצאו את החלופה שלה. מוכלס. איך? מוכלס. לא, מוכלס לא. מוכלס זה נאמן. כן. איך אומרים מורה נבוכים? יפה! איך אומרים מורה הנבוכים? דלאלת החיירים. חייר. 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 חיירן. חיירן. חייר. נבוך. דלאלת החיירים. מורה הנבוכים. או יותר נכון, הוראת הנבוכים. כי זה שם פעולה. מה זה היה המשפט שהיו אומרים? חג'ר וסירי סיירה, ולא דקוני חיירה. ולא דקוני חיירה, כן. נכון? סירי סיירה, ולא דקוני חיירה, כן. תלכי בדרך המלך, ואל תהיה נבוכה. בדיוק, זה זה, כן. נכון מאוד. יפה. אם כן, זה שריד על גל. כן? לא תקווה. עכשיו, מה זה הכינוי הזה שריד על גל? למי זה מכנה? אל מי? מי זה השריד על גל? כל אחד שהולך. יפה, אז למה אתה פוחד להגיד? לא, לא פוחד. או למה אתם פוחדים לא להגיד כמו? אתם הכנתם, לא? לא עונים ולא מדברים, לא אומרים כן, לא, שום דבר, קודם כמו. לא רוצים להפליל לי את עצמם. כמו שהשם אמר לך, קוראים לו לאה ולאבי מלך, אל תדבר עם יעקב בן טוב עד רע. לא טוב ולא רע, לא מדברים איתי בכלל. יפה מאוד, קודם. שומרים לעצמת השתיקה. סלטיקים, מה זה יופי. שומרים לעצמת השתיקה. כן, כן, לעצמת השתיקה, כן. באנגלית אומרים, take the fifth. הסעיף החמישי בחוקה האמריקאית זה שאתה נמנע מלדבר. The fifth amendment. נכון מאוד, יפה. יפה, אז הוא אומר, שריד על גל. זה כל אחד ואחד מאיתנו. זה הפנייה של המשורר לשתף את הקורא. אתה ידידי הקורא. לא תחווה. אל תטעה. כן? אל תטעה. ראוי. غاوي توعه توعه بين بموفان ميلولي وبين بموفان البلحاني جامكن مغوي مغوي زي لمعسه اللي هيو ميسيونيري من النصرين شي استوبوا بارصات بتيمان بكيلوت ونسوا للكود نفشوت للنصروت بعدان لمشال المغوي مين شكرايت سفراب של מהלל العدني بخرخ ج יש שם סיפור יפה על المغوي ميسيونير
מיסיונר, ממש מיסיונר. כנסייה שם. מטעה, בדיוק מטעה. מה? הייתה כנסייה שם. נכון, הייתה כנסייה, בהחלט. והיו הולכים המיסיונרים הללו, וקונים את נפשות העניים, ונותנים להם אוכל, כמו המיסיון שהיה ביפו, ועשה את כל הפעולות הללו, כן? אבל כאן גם מדובר על אדם שהוא סתם טועה בדרך, הוא לא בחר לו את הדרך הישרה, נקודה. לא תחווה. דרך אגב, גם בתקופה שהפלגתי גם, היו בנים המיסיונרים בארצות הברית. בארצות הברית, כן. ממש עולים על האונייה. בטח, ודאי. בשבילם זו הייתה מצווה. בטח, באמצעי חוק. בעוד איך, גם לאונייה, כן. ותקרא חיוותק. קריה יקרהו. שנאה. מאיסה, למאוס. כן? אתה מואס בחייך עד שתמאס בחייך. כלומר, אתה מגיע למצב שאתה כבר נבוך כל כך שאתה מואס בחייך. אין לך שום תכלית ללא מוצא. ללא מוצא וללא תכלית. זה כבר מצב קיצוני ביותר. מקרו, מקרו זה דבר שהוא מאוס. דבר שהוא בלתי נסבל. זה נקרא בזוי, מאוס, מגונה וכן הלאה. יש מילה אחרת למגונה, מה היא? ולא נזכור? גביח. יפה, כל הכבוד, בשיר לשבת. ולא נזכור גביח, קוף בית יוד חט. גביח פירושו דבר מגונה, דבר גנאי. דבר של ביזיון, כן? שוב, אני מנסה לעשות לכם את אוצר המילים, מדברים שאנחנו יודעים אותם, כן? לא כולם יודעים, אבל נעלה אותם לדיון, אין מה זה שום פסול. מילה סינונימית. הלאה, הבית הבא. ועלם נפסק את תגווה. ולמד את עצמך. יראת השם. יראת שמיים. תגווה בערבית זה מונח פולחני שמצוי באסלאם. והיחיד הוא נקרא תגי אללה. תגי. תגי אללה ירא שמיים. כן? לדוגמה, הפסוק באיוב. איש היה בארץ עוז איוב שמו, והיה האיש ההוא תם וישר, ירא אלוהים ושם מרע. ירא אלוהים זה זה, תגיע אללה. ברור? זה התגווה. אז התגווה זה יראת שמיים. ובלך תאובתק. בלך פירושו? בלך זה להפיץ, לא להגיד. נכון, בדרך כלל זה להפיץ. אבל פה זה פועל עומד, לא פועל יוצא. פירושו, מה? להביא אל הקצה. יפה, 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 זה יותר טוב. להביא אל הקצה את התשובה שלך. לשוב. אתה לשוב בתשובה, אבל בצורה המקסימלית. זאת אומרת, מה? כן, כן, בדיוק, כן. מה אמרת? הגזמה. מה אמרת סלח? נכון, נכון, זה הגזמה, זה הפרזה. הייתי אומר, ותטיב את תשובתך. תטיב, תעשה אותה טובה יותר. נכון, אנחנו יודעים שאתה צריך לשוב בתשובה, אבל כאן אני רוצה את הסופרלטיב. את ההרחקה, את ההפלגה, כמו שאמר כאן ליאור, בצדק. מה זה? מה? זה גם לא העניין של לשלוח משהו? כן, זה גם יכול להיות לשלוח. זה להפיץ, מה שאמרו קודם. אתה מבין? בלג סלם. כן, בלג סלם, נכון מאוד. בלג סלם. נכון מאוד, כן. כמו באדר, אותו דבר. באדר זה להפיץ, למסור. אז איך אתה רואה את הקשר בין... בין מה למה? בין המשמעות. בין זה לבין זה? תראה, אם אתה מוסר משהו והוא מגיע לקצה העולם, אז יש לך הוראה של דבר, פעולה שנעשית בצורה המקסימלית שלה. אתה מבין? אם אתה אומר, בלך סלמי על השמל על יהוד, על האחסה על העלם, למשל. אתה מבין? אז אין לי מספריים שאני גוזר, מאיפה זה מתחיל ואיפה זה מסתיים. זה מין... זה, הייתי קורא לזה מה שנקרא בבלשנות, פועל דורטיבי, פועל של, יש בו המשכות, דורשן. כן? אבל שוב, אנחנו לא מסתובבים מסביב לכל שדה סמנטי של פועל, אלא רק מה שנוגע למשמעות כאן, כי הפעלים הם עשירים, פשוט מאוד, כן? ובלך תאובתק, התאובה. רבותיי, מי שעדיין לא יודע, כדאי להתיידד. יש הלכות תשובה לרמב״ם, ויש בתקלל התימני יצירה שנקראת אלפסל פי תאובה, תמצית של הלכות תשובה שכתוב בערבית יפהפייה, עם פתגמים בערבית, זה יצא לאור על ידי שמעון סלוח בתקלל שלו, מתורגם לעברית, ככה ככה, לא זה, אבל בידי יש מאמר שאני מכין לדפוס של כל הטקסט על פי 15 כתבי יד,
מהדורה מתוקנת, מדויקת, מתורגמת כולו, כולה, עם המקורות של בעל היצירה הזאת, שהיא יצירה תימנית, דרך אגב. היא יצירה תימנית, היא לא באה מבחוץ. ממש בצורה איפה. הוא נקרא פסל פית תאובה, וזה מתורגם פרק על התשובה. וזו התאובה שלנו. מה? תקלל קדמוני, תקלל משתו, שבזי, מופיע שמה. מה זה? זה מופיע במו. בהרבה מקום. אם כן, אתה רואה, לא יודעים על זה בכלל עד היום. למה? מאז שהוציאו את כל היצירות בערבית מתקלל עץ חיים של מעריץ, אנחנו לא מכירים ולא זוכרים, לא יודעים שום דבר. למה? את ה... מה יש שם? מה חבל? הקלאסי, לא. מה? העץ חיים הקלאסי עם שני כרכים. יש שם. זה כתב יד. לא, לא כתב יד, הדפוס. הדפוס? שהיה פעם. שלושה כרכים. כן, שלושה כרכים. ושיצא בטרנד. על ידי מורי בריים מנגה. כן, זה היה נגה. אבל שם אין פרק על התשובה, אין שם. זה לא נמצא שם. זה נמצא ב... איפה? זה היה נהוג אצלנו, עד הדור האחרון. אצלכם היה נהוג, נכון? אני יודע, אני יודע, כן, כן, כן. הוא למר את זה, בראש שנה, לפני התקיעות. ברביעייה כן נמצא. כן, זה שמעון סער, ברביעייה הזאת. על זה אני מדבר. הוא באנציקלופדיה, יצא כבר. איזה אנציקלופדיה? משה גברה. גברה? משה גברה. אה, של גברה? של משה גברה? לא, לא, הוא לא עושה פעם. על כל חג הוציאו סידור. כן. על הטבות, על הטבות. לא, לא, הם לא מכניסים. לא, לא, לא. לא, בכלל. זה לא מצוי, זה לא... חבל, לא הכניסו את זה בכלל. אבל אתם לא תאמינו. יש ציטוטים של הפרק הזה על התשובה אצל חכמי תימן מאוחרים. למשל, כשאני אגיד את השם הבא, אני רוצה לשמוע על מישהו נתקל בו פעם. מורי דאוויד אל-ג'מאל. כן. מי זה? גמת המילה, לא? לא, לא, לא. לא, בתימן, זה בתימן. בתימן, כן. גמליאל. רגע, לא, לא. הוא כתב איזשהו חיבור. לא רע, כן. הוא כתב חיבור. שכחתי את שם החיבור, אבל ידוע, לא יודע, נגיד לך איזה שם החיבור. בשביל זה יש לנו אתר, קוראים לו, באתר של האגודה, יש שם קובץ מאמרים שעבדכם הנאמן תרם לאגודה. הוא אפילו כתוב בקיצור, יש דלת ג' לרדג, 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 לרדג. נכון. זה היה תלמיד חכמים שחד במאה ה-18 בתימן, והוא כתב פירושים. לדיוון גדול של שירת תימן. דיוון גדול. והוא כתב בשוליים הרבה פירושים, שבהם פירושי מילים ופירושי מוטיבים. הוא ידע ערבית על בוריה. הנה, הרב יצחק רצבי כתב משהו עכשיו באתר התימני, שהוא מצטט ממנו. הוא כותב דרש על איזה מילה שם, לא יודע מה היא בכלל. מילה בערבית, והמילה הזאת זה מונח טכני. מונח טכני שהוא ידע אותו, החכם הזה. הרב, איזו מילה? לא חשוב, אני לא מגנה כי הוא לא יודע, בכלל לא יודע. איזו מילה? מה? איזו מילה? חמג. חמג, חמגי. זה לא טיפש, אחמג. לא, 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 זה לא טיפש, בכלל לא. זה מונח מתחום השירה. ועוד איך, שזה מדובר על טיפוס של שירה מובייט של שני טורים, לא יותר. הוא ידע אותו היטב, בכל אופן. אותו רדג, רבי דוד אל-ג'מאל, מצטט באחד המקומות, בשני מקומות, במהדיר, הרב איתמר כהן, במאמר הגדול על הרדג, בספר התעודה, של... מי זה התעודה? יו... אתם תימנים או מה? איפה אתם? הנה, הנה, דוד בן שלום ג'מאל. נכון. הוא מחבר חפץ דוד, לביאתכם. תעמי מתעמים. כן, זה כל אלה הוא חיבר. נכון, אבל הוא כתב גם פירוש לדימן, וזה יצא בצורה יפה בספרו של יהודה לוי נחום האחרון, נקרא ספר התעודה, ושם כל ההערות שלו קובצו וכונסו עם מראה מקומות. ואותו רב, איתמר כהן מבני ברק, שהוא טיפל בו יפה, הביא את הציטוט הזה, תרגם אותו, אבל לא יודע מה מקורו. מקורו, פסל פית תשובה, מילה במילה. אוקיי, אני לא מייסר אתכם, אני רק מעורר קצת את תאי התרדמה שנמצאים בכולנו. אם כן, וחיף או וקוף על קיבר, על קיבר הכוונה היא למה? גאווה. גאווה, התנשאות, כן. אדם שעושה מעצמו כביר, גדול, והוא אינו אלא אדם. ודעווה,
הדעווה, הכוונה היא שהוא מתרברב, או שהוא משתחצן. מעורר מדנים. כן, כן, כן. משתחצן, כן. באיים נעמתק. הכוונה היא בזמן או בימי הטובה שלך. כשאתה עדיין עלי אדמות, כשאתה עדיין... בימים הטובים שלך. בימים הטובים שאתה חי בהם, כן? הלאה. וואסי דייף ולמסכין. עכשיו הוא עובר אל המוסר החברתי והוא אומר, וואסי, מה זה וואסי בערבית? וואסה יוואסי, בניין שלישי, וו סמכיות, מה זה? לתת. יותר מזה. מה אנחנו עושים בדרך כלל עם עניים ואלמנות ויתומים? יותר. מה הוא הפועל? הפועל. הוא קודם פה להעניק. כן. לתרום, לתרום. בסדר, אבל מה הוא הפועל המדויק בעברית, המקראית? כל חזרים. חזל, הקדוש ברוך הוא, מה הוא? עושה חסד. חונן. חונן דלים ואביונים. ברור? לחונן. לחונן יכול להיות בתמיכה שיכולה, לאו דווקא, לא חייבת להיות כספית. גם דיבור. ברור ש... בדיוק. מספיק, גם לדבר. איך אתה מתרגם חונן? גם לתמוך. איך אתה מתרגם חונן הדעת? תשומי, תשומי אפשר לומר. חונן הדעת זה משהו אחר שם. חונן הדעת זה מי שנותן את הדעת. נותן את התבונה לאדם. זה לא אותו דבר. לחונן דלים זה שונה. אתה מבין? זה אותו שורש, אבל בעל משמעות שונה. כן? אורי, אפשר לומר תשומת לב גם. מה? תשומת לב. תשומת לב, כן, אבל שוב, אתה מכונן אותו, זאת אומרת, אתה נותן לו דבר שהוא בעינם מצדך, שהוא יכול להיות או איזושהי תמיכה מילולית, או תמיכה פיזית, נפשית, עומרית, כן, וכן הלאה. אז אבייף, בריבוי זיוף, מסכין, מסכין, פשוטים, כן, וחונן, אורחים ועניים, כן, אפשר לתרגם ביחיד, אבל אין צורך, כי אלה ששמות עצם קיבוציים. אתה לא לוקח מסכן אחד ודל אחד, אלא כאן מדובר באופן כללי. יזר אורה. זה שאחד אומר שהולך למישהו יוואסי. כן, כן, כן. להוציא אותו מצרתו ולהיות איתו... כן. להריח לחברה. יוואס לחברה. בדיוק, בדיוק, נכון מאוד. כן, כן, נכון מאוד, להריח לחברה. בדיוק. זאת אומרת, זה פועל פוליסמי, בעל הוראה של משמעויות רבות. אבל כאן צריכים להבדיל. פה זה מבחינה ספרותית, יוואסי זה כבר גלגולים פנימיים בתוך הלשון המדוברת. כן? לך שב בחברתו. גם יוואנס, לא? לא, יוואנס זה שונה. יוואנסו זה הוא דומה לזה. בלוויה, משמש לו בלוויה. לא בלוויה בלבד, אבל גם יוואנסו בדרך כלל. לארח לחברה. לארח לחברה כשהוא ממש בודד לגמרי. זה נקרא יואנס. ממה זה בא? מהשורש? אינסן, אנס, כן. פשוט מאוד, זה הופך להיות לוואו, כן? פי א' שהופכים לבא. בואו נראה. ותוב ללה פי תמקים, ושוב אל האל בכל יכולתך. פי יכולתך. כן? או בי יכולתך. ופי חבעה ופי תרקים. שימו לב למילה חבעה. בדרך כלל... הוא אחדע. אחדע מה פירוש? כן, מוכה. כן, מוכה, מוכה ראש ככה. מוכה ראש כזה, כן, הוא קצת... יש לו איזה דפק. מה? זה נכנע. כן, נכון מאוד. אז כאן הכוונה היא באמת בענווה, בהכנעה, בשפלות רוח, כן. אבל זה לא כמו המשמעות הזאת, אבל מי שזה די דומה, כן? חדעת אני זה, הכנעת? לא, זה חדעת אני, זה דלת. פה זה צעדי נקודה. לא לבלבל את כל השורש שלנו. אמרתי לכם, אתם שומעים ואז אתם... כן? חדעת אני, זה כן, זה פירושו, אתה בגדת בי, או אתה פגעת בי פגיעה קשה, כן? או גרמת לי להיקשל, גרמת לי להיקשל. דרך כלל זה אמירה חריפה. חריפה, נכון. חדעת אני על היחדעת. נכון, הכשלת אותי, פשוט מאוד, הכשלת אותי, נכון מאוד, כן? אבל כאן זה חבעה שפירושו להיות שפל, שפל או להיות ענב, צנוע, נכנע, כנוע, במובן החיובי שלו, כן? ופי חבעה ופי תרקין. והתרקין כמובן בא, זה פועל שנגזר משם עצם, רוקן, ארקן, רוקן, זה העמודי הבסיס היסודות. של הבית. היסודות. היסודות, כן? ופי תרקין, הכוונה היא... הוא רק נעליה. נכון,
הוא סומך עליך. אז אלה עמודי הסמוכות, מה שנקרא, והתרכין פירושו ביציבות, בצורה בטוחה, מאוד מאוד, ברור? וזו הכוונה. ואז מה יקרה? אם הוא רק תנג'לי. כלומר, עסקיך או ענייניך, ריבוי של אמר, תנג'לי, יצליחו, יתגשמו, יצאו לפועל וכן הלאה. בואו נעבור מהר לחלק הבא. פה הייתי מסמן כמה וכמה, בחרוזה הקודמת, הייתי מסמן כמה מילים שיש להם זיקה לתרבות האסלאם, לתרבות הפולחנית. אמרתי, התגווה, الكبر والدعوه شهم هفخ مما شاء الصوفي مطيف له التوبه شزو مكبيله شلانو للتشوبه ده دبر خشوب لاكيرته وكا طبعا الخضعه شمي شو ادم شو انا هو لمعسه شيخ للكبوزه الزوت الا منحين شهم نمصئين جامكن ببلحانه الاسلام نعبر لحروزه عبريت בחשק רעיה תחשוף, והיא תסעדך, ותמצא חן כמו יוסף, ותזכה נפשך. זרוע אויבך, או אויבך תחשוף, ולא ימשול בך, נצור ללשונך מרע, אשר מצד סמון נגרע, צדקה לך, ידיד תזרע, ולב אל תחלי. עד פה. בואו נראה עכשיו את הבתים הללו, אני חושב שהעברית היא לא קשה פה, אין לנו הרבה דברים קשים, אבל התופעות הלשוניות חשובות לסמן אותם, כדי שתדעו איך לזהות אותם בתוך הרשימה של התופעות שנתתי לכם לפני מספר פגישה. אז קודם כל, בחשק רעיה תחשוף. מהו הכינוי רעיה? לפי ההקשר פה. יכול להיות השכינה, יכול להיות מה? ישראל, קהילת ישראל. עם ישראל. עם ישראל. היא תסעדך. התורה. או לתורה. תורה. פשוט, פשט. זה נכון. תסתכלו בכינויים, נתתי לכם את הכינויים, תראו רעיה, תבדקו, תראו מה מתאים בהקשר הזה. אהבת רעיה רחוני. נכון, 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 צודק, צודק. הרעיה היא באמת כינוי כולל לכל מיני שמות או מהויות ביהדות. או השכינה, או כנסת ישראל, כמו שיר השירים, רעייתי, תמתי, או במקרה הזה התורה, שהיא רעיה. והיא תסעדך, כלומר, היא תשמש לך לעזר, לסיוע, היא תסעד אותך, ברור? או אם אתם דווקא רוצים ללכת לשורש סמך עין ד' בערבית, היא מה תעשה לך? מסעוד. מה זה מסעוד? מושר. מושר. לעזור לך. מושר, לא. עוד פעם, אני אומר לערבית, אתם חוזרים את זה לעברית. סעיד זה מושר. סעיד זה עושר. די. הסעדה זה הצלחה, העושר. ברור. אז אם אתם רוצים דווקא לראות את זה כאיזה מין, יש פה הד של השורש המקביל בערבית, אפשר לומר, והיא תסעדך, היא תגרום לך לאושר. ברור? אז מה, מסעודה זה אושרית? מסעודה זה אושרית, או אושרה, ודאי, ודאי. בערבית הקלאסית זה כך, נכון מאוד? בעד הסעדה געדה. נכון מאוד. זה יפה זה, הפתגם שלו. בעד הסעדה געדה, לאחר ההצלחה, לאחר האושר, אתה יכול לנוח. הגעת אל המנוחה והנחלה. בוא ישר. ויש, כן, נכון מאוד, ברור? אז זה פשוט, אם אנחנו הולכים לזה. עכשיו תראו כמה יפה פה, אנחנו נמצאים באזור הדרום. יש לנו יהודי שרעבי, שאצלו ההגייה הבבלית חזקה, והוא לא מבחין בין חולם לבין צרה. אז שימו לב לצרעיות שבגוף, בענף. הוא אומר תחשוף, באמצע יוסף, ואחר כך תחשוף. הכיצד? איך זה? תחשף, יסף, תחשף. כי הוא עוגף, תחשף, יסף, והוא אומר תחשף. ברור? יש לנו עדני פה, שגם הוא עוגה ככה. יש לנו פה חוגרי גם כן, שגם הוא עוגה ככה. ברור? אז אלה שרידים של ההגייה התימנית הקדומה, הבבלית. אל תצחקו, כי גם אנחנו היינו כאלה פעם. אבות אבותינו גם אמרו ככה. אז מאיפה החולם הזה הגיע? נלג'ינק, אני יודע מאיפה הוא בא, הוא התפתח בתימן. מה אתה חושב? זה מבטא שהוא סנעני, מבטא עירוני, עירוני, אורבני, בניגוד לכפרים.
לכפרים שימרו את זה יותר. אז זה הקדום יותר? בוודאי שזה הקדום יותר. כמו הקוף, הנחצית. ודאי, הקוף הנחצית, ודאי. قالوا قالت ونحن نوتين نضحك على على الدبر هذا אבל לפחות שנדע שנדע אם אנחנו צוחקים זה פרי איזושהי מתירות בין אזורים גיאוגרפיים של הוכשפרחה ומיטלשפרחה, כן? זה לשון של בני מטלע ובני מנזר. חריט בריט, שטויות. אני סוציו-לינגוויסט, אני צוחק גם על אלה וגם על אלה. אני לא, זה לא מדבר אליי כל זה, זה שטויות. מורי, העולם הזה היה בהגיה הבבלית או שלא הקיים? מה? הגיה הבבלית. הגיה. הגיה הבבלית, מה? בהגיה הבבלית לא הייתה הבחנה בין זרה לסגול. לא, זה אני... זה אתה יודע. לא, לא, הסגול היה... צרה לחולה, סליחה, תראית. צרה לחולה. לא הייתה הבחנה בכלל. כך הגו אבותינו בבבל, וכך העבירו את זה ליהודי תימן. בתקופת הגאונים, כשקרמידו תלמוד, משנה וקראו מקראות, אז קראו אותם בצורה כזו. יש לנו עדויות ברורות לך. אז העולם זה פשוט המצאה של התימנים. העולם התפתח, כנראה, בהשפעת המבטא של בני טבריה, שם הייתה הבחנה בין צרה לסגול, לחולם. אבל זה לא העולם, הם אומרים, אצלם העולם זה או. בסדר, אז או, אז כשהגיע לתימן, מה היה להם או? הקבץ. הם לא יכולים להגיד אותה הברה, אותה הגיעה לשתי תנועות. אז הם פיתחו את זה לאו. איפה יש לנו או בערבית? אתה הונגרי, לא? הונגרי, כן, נכון מאוד. זה הדוגמה, דווקא יפה אתה. אז רגע, אותנו... בדרך כלל שמדברים על הדוגמה שמביאים משפה אחרת, מביאים את ההונגרית ולא מביאים את האומלאוט של הגרמנית דרך אחרת. מביאים מהונגרית את המילה אוקר. אוקר. מה זה אוקר בהונגרית? שור. לא מביא מגרמנית את האומלאוט. זה קצת שונה, טיפ-טיפה שונה. האומלאוט בגרמנית שונה מההגייה הזאת בהונגרית. אתה צודק. על כל פנים. אבל אצלנו הצרה חזק אצל ההונגרים. זה משהו אחר. חלילה מן ההונגרים דרך. עכשיו אנחנו פה בטמון. אנחנו פה, כן, בסדר. כן. אני רק לסגור את הדלת מהר כדי שתחזור לעניין שלנו כאן. שרע בי פה, הוגה בצורה יפה, צרה, עין. חולה. חסר או מלא, זה לא מעניין אותו. ותמצא חן כמו יוסף. רבותיי, דיברנו על יוסף כדמות יופי. אצילית יפהפייה, גם באסלאם וגם אצלנו. הוא מכונה גם כן בערבית יוספי. ברור? זה שם מכובד ויפה. ומרק וגנר קרא לספר שלו השני. לא כולם ביחד. כן, יפה, מאוד בראשון, מאוד בראשון. כן, איך קוראים? אה, מאוד בראשון, שמעת, כל הכבוד. אתה בסוף של... איך קוראים לספר של מרק וגנר באנגלית? Like Joseph in Beauty. יפה. Like Joseph in Beauty, כמו יוסף בעניין היופי. והוא לקח את זה מהשירה. וזה מוטיב שמופיע גם בשירה שלנו היהודית וגם בשירה המוסלמית. ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. הוא היה גם מצליח, יוסף. והיא איש מצליח. לכן, יוסף הסדיך בקוראן הוא מקובל כדמות חיובית בלבד. וגם אצלם. ברור? אז אם כן, הוא מופיע כאן. ותמצא חן כמו יוסף. יש פסוק מפורש. וימצא יוסף חן. בבראשית למתי דלת. ותזכה נפשך. תזכה או לחיים טובים בעולם הזה, או לחיים טובים בעולם הבא. או גם שניהם. או שניהם ביחד, כן. זרוע אויבך תחשוף, ולא ימשול בך. איזה תחשוף הזה? תחשוף, מה הכוונה היא? כשהזרוע היא מכוסה, אז היא למעשה מוגנת. אבל אם אתה חושף אותה, אז היא למעשה נתונה. לא, זה הזרוע של הקדוש ברוך הוא. תחשוף הכוונה, תחלוץ אותה כדי להכות בהם. כן, כן, נכון, כדי להכות בהם. חשוף זרוע הקוד שלך. הפסוק בתהילים הוא שבור זרוע רשע. זה הפסוק בתהילים. שבור זרוע רשע. כשאתה מוריד את השכבה שמגינה על היד, יותר קל לשבור אותה. ברור? אבל אם אתה בא עם... איך היו, איך כותב הסופר התימני מרדכי טביב, שלמדו אצל המורי, המורי שלהם היה
מורי ג'ימאזה, זה משפחה בצפון תימן, חיידני, שהם חלע אותם מכות רצח בשוט, שלמדו אצלו בסעוד. כן, בסעוד. ואחר כך למדו אצל אבא של, של הזמרת שושנה דמרי, שהוא היה מורי שלהם. וגם הוא היה מחלע עוד יותר. אז מה הם היו עושים? היו באים עם סגין, נמדים עם סגין, מעיל צבאים של הבריטים. מעיל צבאים של הבריטים בחום של הקיץ, בתוך הצריף, והיו באים לובשים אותו, למה? כדי שיגן עליהם בחלעות שהיו מקבלים מהשעות. והוא כותב את זה במפורש. התלמידים היו באים עם המעיל כאן, והוא היה מחלע, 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 ומצוחקים, צוחקים כל הזמן. בצורה כזאת, כן? אז כאן, זרוע אויבך תחשוף על מנת שה... המפלת, אם אתה הולך... תודה, ביטוי נמצא גם בפיוטים אחרים. אם אתה הולך למקום... חשוף זרוע קודשך. כן, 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 כן. חשוף זרוע. ויש גם בשירת תימן. חשוף זרוע אחור... אבל החשיפה כאן... חשוף זרוע אחור על רשועים אחור. על רשועים אחור. נכון מאוד, כן, נכון מאוד. זה רבי יהודה לוי, בפיוט לראש חודש. אבל כאן, זה מחזיר אותנו, כמו שצמח כותב בצדק, לשבור זרוע רשע. כלומר, יותר קל לשבור כשהאיבר חשוף ולא מוגן. זה מה שאני אומר לכם. החשיפה פה זה למעשה, אתה מפקיר אותו לכל מי שרוצה יבוא ויקה אותו בקלות. כן? בצורה כזו. ולא ימשול בך אחרי שהיד נשברה, במובן המטאפורי, אז אין לו שום קיום. נצור ללשונך מרע. כלומר, כאן יש לנו הערה מוסרית להתרחק מלשון הרע. ושימו לב ללמד, הלמד הזאת היא מושא ישיר, עוד פעם, אתם רואים? נכון מאוד. את לשונך. אם הוא אומר את לשונך, היינו מקבלים פה תנועה ויתד. ברגע שהוא אומר ללשונך, השווה המרחף הזה נחשב כשווה נח בחטא, ואז העברה נסגרה ויש לי תנועה. דיברתי עברית או טורקית? בסדר? לא חשוב השאר, העיקר שכה. אלו ואלו נשרחו מלחץ. בואו נראה עכשיו. נרצור ללשון, יתדו שתי תנועות, נחה מרע, יתדו שתי תנועות. סימטריה, שני עמודים, יפה מאוד. ברור? נרצור ללשון, נחה מרע. פשוט מאוד. הלאה. אשר מצד, שמאל נגרע. שוב, אתם רואים סימטריה מדויקת. אם כן, צד שמאל, אתם ודאי מכירים ויודעים שגם ביהדות וגם באסלאם, הצד השמאלי מציין את כל משהו שלילי, רע. השטן, סמוך מין, סטרא אחרא. נכון מאוד. כל אלה ניצבים בצד שמאל ומפריעים לאדם או מושכים אותו אל השלילה. אל כל החיים הלא טובים שהם גורמים לו להיות רשע, להיות מזיק וכן הלאה. וזה תפקידו של המשורר כאן כמטיף, כרב, שהוא מלמד מוסר בדרך ארץ לדרך חיים שהיא טובה איתו. זה לא מובן איך השמאלנים לא טובים את אלף מקומים. זה באמת לא מובן. אתה צודק. ההפך, מתגעים, שמאל. בסדר, בסדר. אם כן, בואו נראה עכשיו את הדבר השני, את הטור הבא. צדקה לך ידיד תזרע ולב אל תחלי. כן? שימו לב לביטוי כאן יפה. יש כאן פעולה של זריעה וזורעים צדקה. וזה כמובן מחזיר אותנו אל הפסוק במקרא. זרעו לכם לצדקה. נכון מאוד, זרעו לכם לצדקה. יפה, נכון מאוד. קודם כל אתם רואים שה... המבנה, המטאפורי הזה, מקורו כבר במקרא, שצדקה זורעים. אור זרוע על הצדיק. אור זרוע על הצדיק. יפה, יפה, גם זה טוב, בהחלט. גם זה טוב מאוד. כלומר, פעולת הזריעה ופעולת מתן הצדקה, הם באותם מעגלים סמנטיים, משיקים זה לזה. ולכן המטאפורה הספרותית הזאת, או הפואטית, מתאימה כאן יפה. השימוש במילה זיעה, שיש נביטה אחרי כן. שיש מה? נביטה. נביטה, בדיוק. זה נובט בבחינת שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. כלומר, אתה זורע כעת, ירדו הגשמים, תהיה עונת הקציר, ואז הדגן יבוא אליך. אתה מבין? זה התוצאה. אלה הפירות. בדיוק, אותו דבר. ושימו לב אבל כאן מצד הלשון, למילה ידיד.
היום ידיד בדרך כלל זה נסמך. מה אתם אומרים על הצורה הזאת? לפי המשקל, יש לי פה צדה, יתד, כאן, לך, שתי תנועות. גמרתי עמוד אחד. ידיד, זה יתד, ותזרע, שתי תנועות. מה, הוא שורר את העם? לא, כדי שיהיה לו יתד, אם הוא היה אומר ידיד, יפה, הוא לא אז תנועה, לא תנועה, והיה לו יתד. יפה, אז אתה חושב שכיוון, זאת אומרת, זה כאן לפנינו, קורח היתד, כן. או דוח הקשיר. אבל כן? לא בהכרח, כי בשירת תימן נמצאת המילה ידיד גם כצורת נפרד. יפה, כל יש הכל. כאן פעול. כל הכל, יפה. אז פה לפחות גם שניים... גם לא נשמח. פה לפחות שניים יודעים על העניין הזה, ישראל ודורון, ומי שמכיר את המאמר של מורנו ורבנו פרופסור משה בר אשר בספר שהוא תרם מאמר לספר של עמוס חכם, ספר הזיכרון לכבוד עמוס חכם, הוא עשה ספר היובל. איזה? עוד בחייו. עוד בחייו. סליחה, זה ספר היובל. כן, אוקיי. הוא תרם את המאמר על השם ידידיה, והוא בדק את הביטוי ידיד ידיד. שערי הספרדים עד היום, יש שם משפחה אצל יהודי חלב, מי שמכיר את הנהג הראשי של מכון בן צבי, קוראים לו שאול ידיד. לא ידיד, אלא ידיד. כלומר, אצל יהודי ספרד, צורת הנפרד היא במשקל פעיל, בשווה, לא בקמץ כמו אצלם. אבל צודקים פה כל מי שאמרו מה שאמרו, בצדק, שתי מסורות של הגייה מתרוצצות כאן. אחת תימנית ואשכנזית, זה קמץ, והשנייה ספרדית וגם תימנית למין המאה ה-16. למין המאה ה-16, כשמורי יחיא הזהרי, הרב זכריה הזהרי, חוזר מארץ ישראל, הוא מביא את המורשת הספרדית שלו, הוא מכניס את ההגייה הזאת של ידיד בהוראה של נפרד. ברור? ואז אנחנו מגלים למעשה, למשל, בפיוט המפורסם שלנו, של שבזי, למילה אנחנו אומרים, שומעתי מפאתי תמו, גול? יודי. בקמץ, ברור? יש שם שניים, פעמיים ידי. למה אנחנו מדברים טורקית? נא לפתוח את זה פה כדי לראות. שימו את האצבע כאן. שומעתי, זה נמצא בעמוד, עמוד צדיבה. תפתחו רגע צדיבה, בבקשה, ותראו כמה יפה השיר הזה. וכאן פעמיים המילה ידי מופיעה בקמץ. עמוד צדיבה. בסוגר של הבית הראשון. כתוב, שמעתי מפאתי תימן, כל ידיד קיים ברית נאמן. אז פה יש לנו ידיד בקמץ. אז מבחינת המשקל, זה מה שהוא רצה, באמת, כן? וגם בזין. וגם בעוד זין, בדיוק. זכות מילה, תגין עלי ידיד. אז זכות יתד. מילה, תנועה. תגין, תנועה. ובסוף יש לנו יתד עלי ידיד שתי תנועות. ברור? אז יופי, הנה יש לי פה מסורת אחת, זה שבזי. ופה גם שבזי. שבזי הוא כבר מכיר את זה מהמסורת שהוא קיבל מהרב זכריה הזהרי, שאפשר למשורר להשתמש פעמים בקמץ ופעמים בשבט. שתי צורות שהן זו ליד זו, פשוט פה. כמו שיש לו על עלי, כמו שיש לו אל אלה, עד עדה, הוא משחק איתם איך שהוא רוצה, הוא רוצה פעם יתד, פעם תנועה, בבקשה. המשמעות היא לא, אותה משמעות, אין שום שוני. אז הוא מביא את הצורה הזאת, למשל, הבאתי את ספר המוסר, תכתבו לכם אם אתם רוצים לראות כיצד הזהרי, בניגוד לשבזי, שהוא 100 שנה לפניו, בשיר אחד, משתמש באותה מילה פעמיים. פעם בצורת נפרד ופעם בצורת נסמך, לא, בשתיהן בצורת נפרד, פעם בקמץ ופעם בשווה. כשאתה מזכיר את... עמוד 235, שנייה אחת, 235, יש לו שיר יפה יפה כאן ארוך, אני אקרא את השירים ואחר כך אני אחזור אליך. שורות 119, כלומר בתים 119, הוא אומר ככה, ולא אמצע. לדמיון הידיד זה, זה המשקל המרובה, מפועלים פעולים, ולא יתד, אמצע שתי תנועות, לדים יתד, יונה שתי תנועות, ידיד זה,
אם הוא יאמר ידיד זה, זה שלוש תנועות, הוא הרס את המשקל. וחליל הוא ידידי והדרו. אז ידידי כולי עלמא, זה בסדר, אין בעיה. אבל אחר כך בשורה, שורה 122, הוא אומר, ומי ייתן ואעופה כנשר או כנשר, זאת הדלת, הסוגר שלה, אלה ידיד למולדתו ועירו. הוא לא יכול להגיד כאן ידיד, כי זה יתד אחרי יתד. אלה, חטף סגול צרה, יתד, ידיד שתיים, באותו שיר. באותו שיר, בעמוד אחד, בשני בתים שונים. את הרעיה הזאת נתתי עם הרבה רעיות אחרות שאספתי מכל שירת ימי הביניים ושירת תימן למורי ורבי פרופסור בר אשר, והוא השתמש בזה במאמר שלו. הוא הביא את הדוגמה הבולטת הזאת שאותו משורר משתמש לצרכה בניקוד המתחלף של שני המשקלים הללו מהשיר הזה. איך אתה מסביר את זה? איך אני מסביר את זה? זה שתי מסורות או שזה דוחק השיר? אני חושב, לא, אני חושב שזה שתי מסורות. שתי מסורות. אני אגיד לך גם למה. זה מוזר, בדרך כלל. אתה מכיר את הספר של, איך קוראים לו, נו? יד חרוזים? אתה לא מכיר. באיטליה במאה ה-17 כתב משורר יהודי יוצא מן הכלל, ספר שנקרא יד חרוזים. והוא משחק בו כמובן על יד חרוצים במקראית. ושם הוא דן בתופעות שונות שקשורות לחריגי השירה. בסוף הוא מכנס שורה של משקלים שמאפיינים את השירה. והוא שם את שם העצם ידיד כנפרד במשקל פעי. והוא היה בר סמכה, הוא ידע במה המדובר. ובאמת הספרדים הולכים עם התופעה הזאת. מדוע? מכיוון שאין לנו במקרא צורת ידיד בקמץ, הכל בריבוי. מה ידידות משכנותיך? ידידים, ידידי, ידידיי. אין לנו צורת יחיד. הדעת נותנת שאפשר כך ואפשר כך. נטו האנשים לכיוון הזה, נטו חכמי ישראל במקומות אחרים לכיוון הזה. אז שתי מסורות מתרוצצות. וכאן המשוררים ניצלו את זה. מי לנו טובים יותר מהמשוררים שבקיאים בחדרי הלשון ויודעים לשבץ את זה, ואז כשאתה בא אליהם ואתה אומר, מה עשית פה? הכנסת פה צורת מסמך. אומרים לו, ידידי, תחזור לבית המדרש ותלמד. אין הכרע לחשוב בכלל. למה אם אתה יכול להגיד ממילה ישירים, אתה היית יכול לגזור את זה כישיר וגם ישיר? לא, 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 לא. אם יש לזה רקע, אז אני מבחין בין משקל פעיל בקמץ למשקל פעיל בשבט. ברור? אבל תראה, גם היום אנחנו, כשאנחנו גוזרים לאחור, אנחנו לא יודעים איך להגיד, אם זה בשבא או בקמץ. למשל, אני אתן לך דוגמה. דוגמה מפורסמת. שבילים. כולנו אומרים שזה שביל, נכון? מה אומרים בני תימן? שוביל. למה אנחנו אומרים שוביל? במשעול הקרמים, בתרגם אונקלוס, בשוביל קרמיו. בשוביל. ברור? והאמירה המפורסמת על שמואל הקטן, שהיה אסטרונום בתלמוד, מה אומר התלמוד? נהירין לי, שובילה, דרגיעו כשובילה דנהרדעו. תלמוד, אנחנו מקיימים את זה בקבץ. נו, אין מרחק כל כך גדול בין המשקל פעיל ההיסטורי לבין פעיל ההיסטורי. שהרי זה לא קמץ שמתקיים. ואנחנו רואים ששבר נע, הוא מקורו בתנועה, וזה הסביל בערבית, שאו במשקל פעיל היא התארכה, או נחטפה לשמה, זה הכל, אז נוצרו שני מסורות הגיעה של שני משקלים. אבל תראו כמה יפה, המשורר בעצמו מעלה את זה על נס כדי לעורר אותנו לדון בצורה, האם נשמח לפנינו או נפרד? מה טיפו של עובר זה, או של עובר זה? ברור? אם כן, אני מעורר אתכם כדי שתשימו לב מן הצד הלשוני. לא לתקן את הטקסט, לא להיות חכמים כמו שעושים כל מיני מדפיסים למיניהם שלא מכירים את המשקל ולא מכירים שום דבר. המשקל מחייב והצידוק בא מן הצד המורפולוגי, גם כן. זה לא כורח היתד, זה לא כורח של המשורר. זה פשוט ידיעה מוגברת שלו שהוא משבץ את זה כאן. צדקה לך, ידיד, תזרע. ולב אל תחלי, הכוונה היא,
לא לקלקל את הלב. של מי? של אותו אחד, של הזה, הידיד. אל תחליט לבך. מי הנושא? אז מי הנושא? אני אעלה באחר. בדיוק. אז זאת אומרת, אל תחליט לבך. את לבך. זהו בדיוק, זאת אומרת, זה חוזר לעצמו. אתה ידיד. תדבר על הידיד, תעשה את הדקה. אתה תגיע להצלחה, ואז הלב שלך לא יהיה חולה. כן? תחלי, שימו לב. ח' למד, א', כמו במילה תחלואים. כן? הוא יכול היה לכתוב את זה גם ביום. לא צריך את הא', כמו שהיה לנו בהתחלת השיר. לשכלי החלי, אם אתם זוכרים, כן? יפה, אז יש לנו כאן תחלי. עכשיו אנחנו עוברים אל החרוזה האחרונה. טוב, יש עוד שתיים בעצם. נעבור אל החרוזה הבאה. זמנק עבדיל תעדיל. מן אלהם, דגש במם, ולחרק. ונפסק מה לה תבדיל, ולו הלג'סם רק. דגש בקוף. תוניר כלפנדק בלגנדיל, ותנג'ו אלגרק. תעוד בוסטן אלאנוארי. ובה ורדון ואזהארי. מופיע או בה? אצלכם מופיע? אצלי יש ובה. אני מסתמך על כתב יד קדום. בסדר, אוקיי. מופיע גם כן מתאים, זה לא שוני גדול. גם מבחינת המשקל וגם מבחינת התוכן. יוחלד סוקנה אלבארי בתלכל היקלי. יופי. בואו נראה עכשיו מה יש לנו כאן. זמנק, הכוונה היא לזמן, במובן, נאמר... ימי חייך. ימי חיים, כן, אבל המילה זמן... ימי קצובים כאילו? המילה זמן, לא, לאו דווקא. לאו דווקא, יכול להיות גם... לא, כי הוא מלמד אותנו... מוסר, דרך ארץ, כן. יכול להיות. כן, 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 תעשה את כל המאמצים, נכון מאוד. כל זמן היותך עלי אדמה. כל זמן היותך בחיים. בחיים חיותך. כן, נכון מאוד. אבל המילה זמן בערבית היא פוליסמית, היא רבת משמעויות. היא יכולה לציין את מאורעות הזמן, את החיים בעולם הזה שהם חיים אפסיים, זמניים, שהם חיים, נאמר, תלושים, הם לא משמעותיים. זה יכול להיות גם כן הגורל, כן? הגורל שנופל על אדם, כן? שהוא בכתור, מה שנקרא, אלבכת. הוא עני, עשיר, עיוור, פסע, כל מיני מכות שנופלות עליו, כן? מקובל היה בפי יהודי תימן, ביטוי שמופיע הרבה בספר המוסר לאבהרי, הור רחמון יסילנו ממגרי הזמון, שהרחמן יצילנו מן המקרים שאנחנו לא שולטים בהם. אנחנו הרבה פעמים לא שמים לב מאיפה הרעיונות הללו באים. יש דברים שהם בשליטתנו, יש דברים שהם מחוץ לשליטתנו. לדוגמה, רעידת האדמה שהייתה בטורקיה לפני מספר שנים. או הצונמי שמופיע במזרח הרחוק, כן? דברים שאנחנו לא שולטים בהם, אמצעי הטבע, כן? והדבר הזה כבר מובע אצלנו במקורות, כמקרה הזמן. איפה אנחנו מביאים אותו? בצידוק הדין. בצידוק הדין אנחנו אומרים, על כן יתפלל כל חסיד אליך לעת מצור, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. מה זה שטף מים רבים אם לא צונמי? צונמי. אליו לא יגיעו. כי זה מקרה הטבע. הרי געש. פליטה של הר געש. כפרים נמחקים. אנשים מתים כמו זבובים. עכשיו בפיליפינים מה שהיה. כל המקרים האלה. אלה מקרי הזמן. אז הזמן זה מושג רחב. כתבו על זה, כתב על זה ישראל לוין. מאמר מעניין מאוד בשירת ספרד על הזמן, שגם כן משוררי ספרד משתמשים בו, במלוא מובן ההיקף המושג הזה מבחינה פילוסופית, כמו שזה מופיע בשירה האסלאמית. בדיוק אותו דבר. וכאן אתם רואים פה, זמנק יכול להיות או ימי חיותך, כל ימי חייך, ויכול להיות גם כן תוכן החיים שלך. מה אתה הולך לעשות? יעקב אבינו, כשהוא מתלונן כלפי פרעה לגבי זמן החיים שלו. נכון. משם... ימי שני מגורן, מעט ורעים. מעט ורעים, נכון מאוד. שם התימנים שעברו את הביטוי, את החיית... נכון מאוד. על החיים שהיו לו מנת חלקו היו רעים, כן, בהחלט, מעט ורעים. אז כאן הוא אומר לו, המשורר, אומר לנו, לכל אחד מאיתנו, זה שריד אל גל, לא לשכוח, כן? זה כל אחד ואחד מאיתנו. זמנק עבדי לא תעדי. יש פה מבנה של משפט ייעוד, כמו בעברית, כן?
נהל את חייך בצדק ובמשפט. ושימו לב למפעול מוטלק, עדילו תעדיל, מסדר בצורה יפה. הבאתי לכם סעיף בחלק הערבי, שהמשוררים היהודים והערביים אוהבים להשתמש במפעול מוטלק, כי זה מצורך השירה לצורך אינסטנציה, חיזוק, הדגשה. לא סתם עדל, אלא עדילו תעדיל. כמו למשל בתורה, בטקסטים מודגשים, שמור תשמרו. כן? או הנחש אומר לאישה, לא מות תמותו. ובוא להגיד, לא תמותו. יש פה אינסטנציה, יש כאן הדגשת יתר באמצעות הגזירה המורפולוגית של המפעול המוטלק הזה. וזה מופיע הרבה בשירה העברית ובשירה הערבית שלנו ושל המוסלמים. מן אלהם ואלחרק. אלהם כמובן זה הדאגה, היגון, הדברים שמעציבים, ואלחרק חריג הלגלב. כלומר, שריפת הלב, הלב נשרף. וזה לא נשרף מן האהבה, מכעס, נכון מאוד, מן הזעם. שלא תהיה מודאג ונכעס. ונפסק מה לה תבדיל? הוו הזאת היא וו הניגוד, נשמתך אין לה תחליף. כלומר, היא לא יכולה להיות נצחית. ולו אל ג'יסם רק, אף על פי שהגוף מתקלה, אופס. רק, רגיק, מתפורר, הכוונה היא. מתפרק לארבעת היסודות שלו לפי השיטה היוונית ולפי השיטת הפילוסופיה בימי הביניים, היסודות ארמע, הזכרנו אותם, כן? אדמה, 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 רוח, מים ואש. לא, אדמה, רוח, לא, לא, אש, למה אני אומר פעמיים? אש, רוח, מים, עפר. עפר, כן. זה ארמע, אוקיי? ארבעת היסודות המפורסמים של הפילוסופיה היוונית, שכל אורגניזם חי בטבע מורכב מהם. ופה יש איזה יסוד פילוסופי שמשתמשים בו גם כן החכמים שלנו בימי הביניים. שימו לב למוטיב הבא. תוניר או תניר, איך שאתם רוצים, כלפנד בלגינדי ותנג'ו אל גרג. פה יש איזה אלמנט יפה מוסלמי בביטוי ותנג'ו אל גרג. אבל קודם כל נטפל בחלק הראשון. תרגום מילולי. מי זה התוניר? לאן זה חוזר? ג'וון. הנפש. הנפש? נפסק. יפה. אז היא, מה יקרה לה? מה היא תהיה? היא תהיה כמו? תאיר, כמו נר. תאיר, כמו? נר. נר, בלגינדיל, מה זה גינדיל? פמות, הפמות. הגינדיל זה הכלי ש... כלי קיבול. הוא תרגם עששית. זה גם יכול להיות נברשת. נברשת. גינדיל גם יכול להיות נברשת. ויכול להיות הפמות שמחזיק את הנר, כן? הנר עצמו. הפתגם התימני אומר דבר יפה על שלבי חייו של האדם. אתם ודאי מכירים את זה? מכירים? מישהו יכול לעזור לי? לא. יש משפט שבסוף עם גינדיל זה אני יודע. יש הנביל ויש... יפה! כן, רגע. על עזב ועל מזו. כן, מזו. על עזב גינדיל. المزواج انا نسوي يوفي ما انجح زين هذا انفين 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 العزب الرفاق كورس بالرفاقوتو هو כמו نفرشت نير بوعير يفي جنديل يفي يفي ولا بنوت رصوت حرام اوخر بشوته مو دورات ولا لا اخبط له مش يوم دبر כן? הוא נהנה מהחיים, גנדיל. אחרי שהוא מתחתן, על מזוואט. זנביל. מה זה זנביל? סק. לא בדיוק סק, יותר מסק. הוא חבטות אחת כבר... לא, הזנביל, הזנביל זה... היה בתימן, היו... שני הסקים שהיו תולים על גבי החמור. החמור, כן. ומעמיסים על... הזנביל. הזנביל, בדיוק. אז זה הזנביל. זנביל זה מסע. איך קוראים לזה לשון חכמים? משפלה? מין משפלה, יש דבר כזה בלשון חכמים, שהיו שמים על גבי הבהמה, בהמת המסע, ומטעינים עליה הרבה דברים.
וכשעלו לארץ היו שמים בה את הילדים גם כן, על הזמביל הזה. את הילדים הכניסו לשם כדי להוביל אותם. אז הוא זמביל, הוא צריך להביא אוכל הביתה, פרנסה, או את הילדים שלו לסחוב אותם. والمعول ما زي معول عرب كبرت شيء له ابو العيال مش يش له يلدين معول زي بعل يلدين شو كبروا زي هو يش له راك ايشا هو نصفوا له يلدين אז هو كبر او شو راح لشكات الصعب او شو هو هنفي ما زي هنفي او كاسبومات لا هو كاسبومات الهنفي زي ادم شو هو انا ده يعني يش مكبيله بالعبريت للدبر ده זה אחד שכולם רוכבים עליו, הילדים סוחבים אותו מפה, אבא תל לי זה, אבא תל לי זה, כל אחד ככה מושך אותו, זה נקרא הינפין. אחד שהוא נמשך לכל הכיוון. אבא תל לי, אבא תל לי. אבא תל לי, כן. אז אם כן, זה הפתגם היפה שמתאר את שלוש התקופות בחייו של אדם, וזה דומה לגינדיל שיש לנו כאן, שהוא מתאר את הראשון, אל-עזב. ברור? דרך אגב, השכונה היהודית בסמעה נקראת ביר אל-עזב, באר הרווק. יש סיפור לזה, למה... ההורים שם היו מטיילים הרבה רווקים, היה מקום יפה. כן, היה מקום יפה, היה מקום יפה שם, ומסבירים את זה בכל מיני סיפורים על איזה רווק שהיה שם, נניח לזה, טוב? אז אם כן, תוניר כלפנד בלגנדיר ותנג'ו אל חרק, ותנג'ו, זאת אומרת, זה חוזר עדיין על הנשמה, הנפש, על חרק כאן. זה מושג של הכוח מן האסלאם באופן ברור, שתרגומו למעשה שקיעה. כן? אנחנו אומרים... המסריון. המסריון גורוגו פי בחר גולזום. המסריון פי בחר גולזום, כלומר, ותובעו המצרים בים סוף. נכון מאוד. זו המשמעות של המילה, אבל החרג הזה מעניין, אני חושב שמצאתי, כן, תראו לי פה, כן. מצאתי באחד המקורות האסלאמיים שמתאר את הנפש, חיבור אסלאמי ימי ביניים, שהוא מתאר את הדבר הזה והוא מביא את הביטוי הזה באופן ברור. אקרא בפניכם את מה שהוא אומר. מה בין מד וג'וזור אל-אפקר אל-מסג'ונה في قاعة محيط النفس تريد أن تنجو النفس من خرق اليأس من الشكعة لتوخى اليأوش الدكاون من ربع عفونات شيء تصفرها والإحباط إحباط بيروشو تسكون أرجشت كيشالون كتبوسة من الأشياء المحيطة لتطوف على سطح المحيط تبصر خيوط الشمس في وضح النهار عربية يفاز يتسي من أكلا لمرة النفش تعب علم نفخة حائرة شريدة محبست لكل من امتعين لأحس بهم كده لخبر على كل ما شيء عصتها كده لفروح من غرق اليأس השקיעה או התביעה או ההתבוססות בתוך ים הייאוש. זה פשוט הסבר פסיכולוגי יוצא מן הכלל, המקור הזה שמצאתי אותו. טוב, נניח לזה פשוט מטעמת, נתתי לכם כאן. הלאה. יש בשיר של... כן. אבא שמעון. יבול הלכליכי. כן. שם מסיימים, אתה יודע, שהסיום שלו מפורסם... נפתח. כן? הסיום שלו מפורסם, זה... איך הולך השיר? אבא שמעון? כן. יגול יחליקי? הנה, פה הבאתי את זה. כן? דבר. בן מואגה, בן מואגה, בן מואג'ה על בחר גרק. חליקי. מואג'ה. חליקי. מואג'ה. ריבוי, אני חושב, זה מואג'ה. זה מואג'ה. בן מואג'. מאוג' לא, זה ריבוי של מאוג'ה. כן. לא ראיתי את ה... הנה, פה. מן בב ג' זה גלים, נחשולים. בין מאוג' אל ביחר, ריבוי של בחר, כל גרגי, כמי שטובע, מעטלג בין חופי ואל אימאר. תלוי בין הפחד לבין הביטחון. זה השיר... יפה, אמרת דבר. אבל איזה שיר מפורסם זה? כן, הוא אומר כאן, כל חריגי, מעיר פה, מסכים שיהיה ידידות,
כאילו קרוב להיטבע. לא, זה שיר... אבי שמעון יגול יא חליק. הסיום שלו מפורסם. שלו, של זה? כן, הסיום. לא, הסיום ידוע, צור בנתי. צור בנתי. זה השיר המפורסם, כן. נכון, הרבה לא יודעים. חושבים שצור מנתי זה שיר, שיר שפותח בפני עצמו. אבל זה שיר שהשמיעו אותו ברדיו בשנות ה-50 וה-60, כי יחידה עברית של כל השיר הזה עצמו, בגלל הלחן היפה, ושרו אותו הרבה זמרים וזמרות. אבל זה חלק מהשיר הזה, הוא בסופו. זה כאילו חרג'ה עברית לשירה שהיא בערבית. ברור? יפה, תודה. נמשיך. תעוד בוסטן אל אנוארי, כלומר, הנפש שווה אל בוסטן אל אנוארי, תרגום מילולי, גם האורות, גם העדן. שימו לב כמה יפה, איך שהשב הזה כאן, אינו מדבר על גן העדן כאובייקט מוחשי. כלומר, גן עדן, העדן שלו זה אורה. זה דבר רוחני מופשט. בניגוד לגן עדן שלהם. הוא פיזי, גן עדן הוא פיזי, מה זה? לפי הרמב״ם, לא? גן עדן לפי הרמב״ם זה פיזי? בפרק חלק. כל ישראל, אז הוא אומר שגן עדן זה משהו שנמצא בארץ. כן, זה לפי אחת הדעות. בארץ אשור. יש שם שלוש דעות. אתה הבאת את הדעה שאתה רוצה. אבל זה לא זה, אנחנו מדברים על גן העדן המיוחל. גן העדן המיוחל, דבר מופשט, בדיוק. זה המופשט, בניגוד לדעה המוסלמית שגן העדן המיוחל שלהם הוא פיזי, אוכלים ושותים, בכלי זהב, בכלי חסר וכן הלאה. וזו הכוונה. אבל פה הוא אומר, גן של אורות. זה הדיוק פה במותי. שזה הבינה? כמעט, כמעט, השיעור הבא קצת מגלגל. שזה הבינה? לא, גם זה, זה מטאפורי. זה מטאפורי, כן. שוב, אבל שוב, ורדון ואזהרי, אתה לא אוכל, אתה מריח. מה זה הריח? גם זה, זה עניין שהוא מטאפורי, בהחלט. אני, רוחני. כן, ופי, או אובו, ורדון ואזהרי. יש בו שושנים וורדים ופרחים, אזהר, כן? יוחלט סוכנה על בארי. ורד זה צורת יחיד? לא, ריבוי. זה של עצם קיבוצי. ורדון... אבל זה צורת יחיד. כן. היא צורת יחיד, כן, היא צורת יחיד, ברור. היא צורת יחיד ביחסת הרף, מרפוע. כאילו הוא בו ורדון. אבל הנון פה, כן. כדי להשלים להעברה. במקום להגיד ורד, תנועה אחת. ורדון, שתי עברות. הוא צריך אותו למשקל, ברור? ולכן, הוא בו ורדון ואזהרי, ובו יש ורד אחד, מבחינה נומינלית, ואזהרי ופרחים, או בתרגום יותר חלק, ובו יש שושנים ופרחים. יוחלט סוכנה על בארי, הבורא, הוא מושיב אותה, את הנפש, לנצח. השורש חלדל, כן? לעדי עד, לנצח. זה גמולה של הנפש שהיא זכתה בתואר הזה או במעמד הזה, בגלל כל ההישגים שהשיגה הרוחניים בעולם הזה. ותלכה להיקלי, באותו הארמון. כן? ארמון של מעלה. תתייחס למה שאמרת, שושנים ופרחים. שמה? שושנים ופרחים. כן, שושנים ופרחים, כן. אז קיבלת את זה לוורדון ואזהרי. כן. אז אני כמנהל גן הוורדים רוצה לתקן את הטעות הזאת. בבקשה. אין קשר בין שושן לבין... נכון, אנחנו יודעים את זה. נכון, לא, אתה צודק. אנחנו יודעים שאין קשר ביניהם, אבל למעשה במקורות שלנו יש כבר מזמן הערבוב הזה בין התחומים הללו, זה נכון. הטעות נפוצה בגלל הפסוק בשיר השירים, נכון. שושנה בין החיים. שושנה בין החיים. חושבים שזה השנה נכון. יש בה קוצים, כן. אבל אין קוצים. כן. שושן הוא פרח, הוא שש. הוא פרח דקי. לכן הוא דבר שושן. שישה לי כותרת. נכון מאוד, נכון מאוד. אתה צודק להחלט. את הכביש שם שוכן גם השישן הזה. הכביש גם, ששן הזה. כן, בגלל השישן. יש מאמר בלשוננו, נדמה לי של נוגה הראובני, שעוסק בהבחנה בין ורד לבין שושן, בדיוק מהטעמים הללו, והוא מזהה אותם זיהוי בוטני מדויק עם כל הפירוט הזה. עסקו בזה כבר מקודם, וגם במקורות שלנו יש חלק מהמקורות שמבחינים בין ורד לבין שושן. אבל בשירה, גם בשירת ספרד, לא מבחינים. שניהם למעשה עומדים באותו מעמד, וכשיש לנו ויכוח בין הצמחים היפים,
צמחי הבוסם בתימן, למשל בשיר המפורסם של שבזי, תנאדם אל משמום פי בוסטנו, כלומר, התווכחו על משמום, זה שם כללי לצמחי בוסם, צמחי בוסם, בגן, בגן המסמים, אז מופיע שם הוויכוח בין אל-קאדי ואל-ורד, ואל-ורד. אז מתורגם בעברית שם שושן. יפה, אבל הערה שלך היא במקום, בהחלט. החרוזה האחרונה, רבותיי, ילוד יוסף אשר נעזר, באל חי פועלו, והוא גולה ואדמת זר, מצפה גואלו. יקבץ עם אשר נפזר, ויסיר סובולו. חטף קמץ, סובולו. התושיח, זקני בקשו עליי, בחן אשוב לאוהלי. לאוהלי, יותר נכון. ושלום על בני גילי. ומקשיב מבללי. לצור קוני אני אקרא, ירפא מחלי. והללויה. והללויה, זה כבר תוסף. נחזור לחרוזה הזאת ונעמוד על חלק מהדברים. ילוד יוסף כינוי למי? לעצמו, למשור. שלם בן יוסף שבזי או השבזי. בדיוק. וכך הוא אוהב בהרבה שירים לחתום בצורה כזאת. מה היה השיר? היה שיר אחד? ששר ציון גולן, ילוד יוסף. כן, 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 כן. מהמשיך. לא, לא, אני אתן לכם דוגמה של שיר אחר שנמצא אצלנו כאן בדיון הקטן. תפתחו בעמוד קוף מן. קוף מן. אגאו. אגאו חסדכו. כן. בסוף. אני טועה? לא, טעיתי, טעיתי, זה לא כאן. לא, זה לא זה, לא זה. מה זה, קאלי בני יוסף? קאלי בני יוסף, כן, אבל אין לכם, אני לא יכול להראות את זה פה. לא, זה נכון, זה נכון. יש הרבה שירים שהוא חותם אותם בביטוי, ולד יוסף או ילוד יוסף בצורה כזאת. שימו לב לצורה ילוד, כן? ויש גם כן עוד מילה שהיא מקבילה לה במובן של בן, והיא מופיעה כבר בתקופת הגאונים, חמוד. חמוד עיני. חמוד עיני. או ילוד אישה. או ילוד אישה. כן, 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 לא, אבל שהוא מכנה לעצמו, כן? המילה חמוד מופיעה במקורות שלנו בהוראה של בן, בן יקיר לאביו. בגניזה, תפתח פעם בפרידברג תראה את זה, בגניזה כשכותבים לגאונים של ארץ ישראל, אז יש להם בנים, אז כותבים, הם מוסרים פריסות שלום, ולשני חמודיו. זאת אומרת, בניו הצעירים שיעלו וירשו את מקומו. זה בתקופת הגאונים שימוש לשוני עברי יפה יפה להוראת בנים, שהם בנים יקרים, והם מקובלים על החברה וכן הלאה וכן הלאה. אז איפה? ילוד חזמק. נכון מאוד. ילוד חזמק הוא הבן של... סעיד, נכון מאוד, נכון מאוד. אם כן, ילוד יוסף אשר נעזר באל חי פועלו, והוא גולה באדמת זר, אדמת זר הכוונה היא ל... תימן. תימן במקרה הזה, כן. והזר פה, אתם רואים שהזר הוא מכנה את בני ישמעאל, זרים, כן. מצפה גואלו. וזה הכוונה למשיח. יקבץ עם אשר נפזר, מי? המשיח לא נזכר לא, השם, השם אל חי תוציאו לי מהמשפט, מהבית הדברים פה לא תלושים הם קשורים זה בזה אבל מה, הלשון פה היא לשון של שירה אז היא מצמצמת והיא לא חוזרת על עצמה אז צריך תמיד לחזור, מי זה? במי מדובר? אם כן, אל חי יקבץ עם אשר נפזר שימו לב, אנחנו הוגים אותה עום, בקמץ, ולא עם, אף על פי שזה בריבוי עמים, והיה צריך להיות בפתח. אלא בהגיעה שלנו, עם, שהרי יש לנו גם דוגמאות של עם בנסמך, בקמץ, במקרא. וגם ים, שמות שמסתיימים במם סופית, למשל, מקצה ים המלח. יום המלח. כן, אנחנו אומרים יום המלח, ולא ים המלח. וכך מנוקד בכל הגרסאות שלה. לכן פה אין פלא שאנחנו אומרים יקבץ עם בקמץ ולא בפתח,
אשר נפזר, ויסיר סובולו. וזה כמובן מסתמך על הפסוק בישעיהו, והיה ביום ההוא יסור סובולו מעל שכמך. וזה מחזיר אותנו למה שהוא אמר, סובלי, ואתה סובלי. הסובולו, דהיינו מה? עול הגעגון. העול, העול, עולו. כן? המלכות המשעבדת תסיר את עולה מעל גבינו. עולו תסבלי. ועולו תסבלי, בדיוק. הנה, כן, נכון מאוד, בדיוק. נכון מאוד. זקני בקשו עליי, כינוי למי? אבות. לאבות. שלושת האבות, זקני האומה היהודית. דרך אגב, יש דיוואן יפה, קדום מאוד, במאה ה-17, שחבל שלא הצלחנו להוציא אותו לאור, רוצים להוציא אותו במהדורה מצולמת. לא הסתייע מילתא, של משפחת יצחק הלוי. הדיוואן הזה הוא יפהפה, קדום, יש בו הרבה שירים, והמעתיק הוסיף איורים וציורים לדיוואן הזה. ליד הביטוי הזה, זקני בקשו עליי, הוא צייר שלושה זקנים עם מקלות. כל כך יפה. המאה ה-17. המאה ה-17, רבותיי, המאה ה-17. איפה הוא נמצא? הוא נמצא ב... בידיים פרטיות. גם זה סיפור, אתם לוחצים עליי, אני לא אגיד. כי לא נעים, פשוט מאוד. אבל לא רוצו. הוא בידיים פרטיות. מה? הוא בידיים פרטיות. יש צילום ממנו בבית הספרים. יש צילום. והתמונות שלו אתם יכולים לראות בשולי, בשולי הדפים של השירה העברית בתימן של רצבי. רצבי קיבל אותו והוא צילם והבין ממנו דוגמאות. שני טורים יפים, המעתיק הזה ידע להעתיק יפה ומדויק. גרסאות קדומות יפות. ופה במקום הזה, זקני בקשו עליי, רואים שלושה זקנים עומדים זה ליד זה. איך הוא הצליח לצייר אותם? עם גלימות יפות ככה. ועם מקלות. כן, בצורה כזאת. אז אלה זקני האומה. ממש מיד מה, בחייו של שבזי יצא? זה מהדרום? לא, זה אחרי שבזי, כי יש לו שבזי מלא שם. אבל הוא לא מביא את כל מה שהביא משם. מה שהגיע אליו משבזי, מאותה תקופה. הוא היה בסוף המאה ה-17. סוף המאה ה-17. 1698, נדמה לי. ומאיפה הוא? זה יפה. מה? זה שהעתיק, יודעים. המעתיק הוא צפוני. צפוני. כן, רואים את הכתיבה. הכתיבה צפונית מובהקת, לא סתם. אבל יש לו שם אוסף של שירים יפהפים, כן. הם רשומים אצלי כולם. אם מישהו יכתוב על איזה שיר, אז אני אתן לו את המקור ואת המספר. יש צילום ממנו בבית הספרים, במכון לתצלומי כתבי יד, כך שאפשר לראות את זה בצורה טובה. צילמו אותו לפחות, ניצלו. אם כן, זקני בקשו עליי רחמים, להיגאל. וכן אשוב לאוהלי. איך היינו צריכים לצפות? לאוהלי. ברור? מה המיוחד בצורה הזאת? למה היא ככה? האם זה אפשרי? לגיטימי? האם מצד העברית של יהודי תימן זה אפשרי? זה כמו כותל, כותלים. נכון מאוד, בדיוק. יושב לאוהלים. נכון מאוד, כן. זאת אומרת, המילה אוהל במשקל כותל, כותל שלנו, לא כותל, לא. במשקל כותל מקבל את צורת ריבוי במבנה כזה של ווקלים, של תנועות, כן? הייתי מצפה שיהיה לאו-הו-לי. קמץ, חטף קמץ, פתח. היינו מצפים לחטף קמץ קמץ. או חטף, נכון. נכון מאוד. או חטף קמץ קמץ. בצורה כזאת. אבל פה לא זה ולא זה. אלא קיום התנועה המקורית של אוהל בהתחלה, ובאמצע אין חטיפה, יש קמץ, היא לפני הטעם. אז הוא קיים את זה בצורה כזה. אורי, בחן זה יכול להיות חוכמת מסתר, יכול להיות. אבל למה הוא צריך את המסתר כדי לשוב לאוהלי? אתה מבין? למה הוא צריך דווקא על מנת לשוב? על פי חוכמת הקבלה? כן. אולי אתה צודק, אולי אני יודע, לא יודע. כן. נכון מאוד, יכול להיות. כי הוא כבר דיבר קודם על החן. ותמצא חן כמו יוסף. שם החן במובן של יופי. וכאן לא, כאן זה בחן. יכול להיות, יכול להיות שאתה צודק. אם זה בראשי תיבות, עוד יותר. עכשיו שימו לב לביטוי הבא שהוא חשוב, כדי להכיר אותו בגלל הזיקה שלו לערבית. ושלום על בני גילי. אם דיברנו בהתחלה על זמן,
המילה גיל בהשפעת הערבית, ג'יל, פירושה דור, תקופה של 100 שנה, או עם או שבט. אז שהוא מדבר בשלום על בני גילי, הוא לא מתכוון על בני הגיל שלו 50 או 60 או 70 או 40, אלא הוא מדבר על בני הדור שלו, ברור? זה בעברית של ימי הביניים מופיע כחוט השני גם בשירת ספרד. ומורנו ורבנו, פרופסור יהודה רצבי, כתב על זה מאמר בלשוננו לעם. על המילה גיל והוראתה בהשפעת הערבית. וכנראה יש לזה רגליים כבר במקרא בספר דניאל. הילדים אשר כגילכם. חנניה, מישאל ועזריה, בפרק הראשון, שלא התגאלו בפתבג המלך, שלא אכלו משולחנו של מלך בבל. ברור? אז שם מפרשים את כגילכם, בני דורכם. כי הם היו בני גיל שונים. כן, הם לא היו באותו גיל. לא גיל במובן המודרני, אלא גיל הימי ביניימי בהשפעת הערבית. ברור? נא לשים לב, כן? לכן פה ושלום על בני גילי, הוא כולל את כל בני דורו. הוא לא מדבר רק על בני גילו, הוא במובן המודרני. שוב, זו משמעות ימי ביניימית בהשפעת הערבית, ולא משמעות מודרנית כפי שהיא לא, מתבקשת בימי. לא קשור למזל? למה? מזל. מזל? לא, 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 אין לזה שום קשר. זה ג'יל הערבי, פשוט מאוד, כן? הוא מקשיב ממללי. כלומר, מקשיב לתפילתי, או לדבריי, או לבקשותיי, או לתחינותיי. בסוף יש לנו כינוי לקדוש ברוך הוא, צור, פשוט מן המקרא, הצור תמים פועלו או פעלו. לצור קוני, אני אקרא, אקרא במובן, תפילה, אתפלל, אתחנן, ירפא מחלי, הוא, כלומר, זה למעשה הקריאה. הקריאה זה תרגום של דעווה, דועה, תפילה, שהיא גם דעה והוראה של לקרוא. לכן הוא מתרגם פה להשפעת הערבית לקרוא. הדעווה שקודם. כן, הדעווה שהייתה לנו קודם, בדיוק. אבל שם זה בהוראה שלילית, שם זה התנצחות, ויכוח. אין דברים. ופה זה דעווה לצורך תחינה, בקשה, ממלך או מהקדוש ברוך. עכשיו אצלנו לתפילות של האנשים קוראים גם הדעווה וגם הדעה. כן, גם דעה וגם כן. אמרנו שהערבית מבחינה בדבר והיפוכו באמצעות מילת היחס. כשאנחנו אומרים דעה להו, כלומר הוא ברך אותו. כשאנחנו אומרים דעה עלי, הוא קילל, בדיוק לב. כלומר, ההיפוך, הדברים משתנה באמצעות מילת היחס המוצרכת, כן? ופה זה דעה אילה, או דעה לי. היהודי, או המאמין, או המשורר, מתפלל לשם שהוא ירפא אותו ממחלתו. ברור? כדי שהוא ירפא אותו ממחלתו. עכשיו, המחלה כאן יכולה להיות או במובן הפיזי האישי של המשורר, או הגלות. או במובן של הגלות, מחלת הגלות, בדיוק. לשיבה ארצה, בדיוק. יפה. אז הגולה כאן היא למעשה מכונה כאילו מחנה, מחלה וכן הלאה. במקרא אין לנו מחלי, שימו לב, המבנה של מחלי הוא מזכיר קצת את לשון הפיוט. למה? כי השורש של מחלה זה לא ממחת למה. זה חת למדיות, ברור? נכון? ואילו מחלי, היה צריך לומר מחלתי. נכון. הלו? אני מדבר איתכם? או עליכם? על מי אני מדבר? מחלה, מחלתי, היה צריך להיות. ופה הוא צריך חריזה עם לי. היה לו בתלקל היקלי. ברור? ולכן הוא חורז פה, ירפא מחלי. וזה על דרך הפיוט. כי הפיוט, מה עושה? הוא גוזר גזירות כאלה שהוא עושה צורות יחיד מצורות רבים. במיוחד בשורשי למדיון. למשל, מחנה, הוא עושה מחן, ואז הוא משריש, הוא הופך את זה לשורש, את המם של המשקל. זה משקל, זה מם. מעס, מעס. כן? חסר מעס. מעטים במעס, כן? זה נכנס גם לעברית, חסר מעס. חסר מעס, בדיוק, במקום מעשה. ברור? אותו דבר כאן. הוא הופך את זה למחל. מחל זה לא המפלגה שהייתה פעם. זה מילה שהיא פייטנית. במקום מחלה, צורת זכר, גוזרים צורת זכר מצורת נקבה.
מורידים את ההם, הופכים אותה, רב סעדיה גאון, רבי אלעזר הכליר, רבי יוסף בן יוסף, כל הפייטנים הגדולים שלנו, ואת בני תימן עושים את זה גם כן. ופה אתם רואים את הלגיטימציה, מאיפה הוא שאב את הגזירה המורפולוגית הזאת. אבל זה רק אולי זה הרצפט של הטיפול במחלה. מה זה הרצפט? מה? אולי הוא נתן פה את הרצפט של הטיפול במחלה, זה אומר רק חייבי חוק, די עין. אופטלגית? יפה, לא. שמעתם מה הוא מציע? הוא נתן פה ראשי תיבות. יפה. מרק לחוך יין. התרופה למחלה. וואלה כמות, יפה מאוד. אם כן, בזה סיכמנו, יוצא מן הכלל. אפשר להגיד ירפא מהחולי. מה? מהחולי? מחולי, במקום מחולי, עשה מחלי. אפשר להגיד? לא, אין צורך, זה לגיטימי, זה דבר לגיטימי, דבר פשוט. זה שקוף, הוא יודע שאנחנו בקיאים בחדרי מקרא. ובחדרי פיוט, שהרי אנחנו קוראים את השמירות, את הסליחות, את הקינות, יש בהן צורות מקוצרות, כמו שאמר לצדק דורו, מעש במקום מעשה, אתה מבין? בצורה כזאת. ולכן הוא מביא את המילה הזאת כאן במקום הזה. אם כן, אבל זה סיימנו את השירה הזאת. ראינו פה את הקשר בין שתי השפות הללו, בתוך שירה כל כך יפה, שמושרת עד היום, כלומר, היא השירה הזאת מלעונה, היא מזומרת. זה לא שיר מת, או שיר כפוא, או שיר רדום בדיוואן שמחכה לגואלו, שיעורר אותו מתרדמתו. אלא זה שיר מצוי שנקבע מחופת חתנים וחתנים. היום לא הספקנו בכלל, חבל. באמת, אנחנו צריכים לסיים. אולי רק נפתח קצת. אני לפני שנעבור, ונעשיתי, וורדן ואזהרי, אמרת, הפרשנות הייתה, התרגום הייתה גן האורות. לא, אנוארי. לא, לפני כן, השורה הקודמת. תעוד בוסטן אל אנוארי, היא הנפש תשוב מן הדוניה, מהעולם הזה, אל מה? ואיך אתה מתרגם את וורדן ואזהרי? וורדן ואזהרי, אני מתרגם, יש בו, בגן הזה, פיל בוסטן, יש שושנים או ורדים ופרחים. אזהר זה ריבוי של? זהרה. פרח, כן. אז מה? זהרה. כן, אם אני לוקח את זה להשאלה לאוניברסיטת על הזהר, איך אתה תרגם? אותו דבר, כן, נכון. אוניברסיטת השושן? לא, הפרחים. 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 עוד נקודה שהזכרת את יחיא זהרי, זה אותו יחיא זהרי שבא מתימן לישראל ולמד משפטים בטורקיה. כן. זה אותו אדם. היה איש רב פעלים, יוצא מן הכלל. רבותיי, בואו נתחיל בדבר אחד קטן. לא בדיוק פרחים שבא. תוציאו בבקשה את כדי שנגיד שטעמנו קצת, תוציאו בבקשה את רשימת המשוררים המוסלמים הערביים שנהגו לכתוב או שהתפרסמו. השיר שאנחנו הולכים לקרוא אותו, חוויידי אל-אבעאד, זה שיר טיפולוגי, יוצא מן הכלל, מופתי, שנכתב על ידי אחד מגדולי המשוררים החומיינים הללו, בעמוד 2, מספר 9. עמוד 2, מספר 9. אני קורא לשם מהירות, לצורך המהירות, ואתם תעזרו לי לתרגם. מי הוא המשורר הזה המפורסם? וגם השנה שהוא חי, שהוא נפטר. شاعر الحب والجمال مشورير الأهباء اليوفي كما يسميه الدكتور المقالح زخري ذكرتي المقالح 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 لا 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 هالدكتور هذا هو لمعسه روش المجمع الأدبيت كلما لمود السفروت والشراء والتياترون بونيفرسيتا صنعاء הוא נקרא בשמו המלא, עבדול עזיז אל-מקאלח. הוא חי עד היום, הוא מלומד גדול בעל שם עולמי, והוא כתב סקירה על המשוררים המפורסמים הגדולים בתימן, וזה אחד מהם, והשירה שלו הוא מאפיין אותה במילים הללו. כלומר, הוא שער, הוא המשורר של האהבה והיופי. למשל, משורר אחר בשם אל-ענסי בעין, הוא נקרא שער הטביעה. משורר הטבע, הוא מתאר את היונים ואת העצים וכל מיני דברים יפים, כן? והכל בסימבוליזציה, בשימושים מטאפוריים.
אז יש משורים בעלי אפיונים מיוחדים שהם מכונים כאן. מה? זה טקסט שלך? אתה... לא, לא, זה, שלפתי את זה. זה שלוף. זה לא סיכום שלי. כן, זה לקוח מה, מה, קוראים לו, מהספרות, למעשה. אוקיי? פשוט, קיבצתי את זה מכמה מאגרים. אבל אפשר למצוא את זה באינטרנט. זה נמצא גם שם. חלק מהם, לא כולם. אז אם כן, וסמוהו בלכמל, ושמו בשלמות, הוא מוחמד בן עבדאללה, אבן אל-אימאם, שרף הדין, יחיה אל-קוקבני. בואו נראה את כל היחידות. אז מוחמד בן עבדאללה, זה עד כאן, שמות פרטים. אבל שימו לב, אבן אל-אימאם, כלומר, במאה ה-17, או במאה, בסוף המאה ה-16, עלה אימאם, שמקורו היה בקוקבן, לשלטון, והוא משושלת המלוכה, המשורר הזה. כלומר, אנחנו צריכים לצאת מנקודת הנחה שהוא בא ממשפחה אריסטוקרטית, שנתנו לו חינוך מהוגן, משלים, מלא, גם בעניינים הדתיים של הספרות החדית' והספרות הקוראן, וכל השירה, כל האדב, כל ספרות האדב הערבית, הוא היה ממומן, לכן הוא, היו לו פירות יפים. שרף הדין זה שם האימאם ושם המשפחה הזאת, יחיה, האימאם הזה נקרא יחיה, אל-קוקבני, מהעיירה קוקבן שנמצאת, צפונה לסנע. ברור? עכשיו בואו נראה עוד פרטים. ינתמי אל אל-אוסרה אל-זיידיה, כלומר? נמנה על. אוקיי, הוא נמנה על, או נמנה העים, יותר נכון, עים, הפלג. הפלג או ה... כי נאמר, המדהב, אם אפשר לקרוא לזה מדהב, זה לא המדהב הרבע או הסלף, זה לא הארבע מדהב, אלא זה הפלגים הדתיים שבתימן, הזיידים. זה אחד הדברים היוצאים מן הכלל. הוא המשורר הזיידי הראשון שכותב בסגנון הזה. סגנון השירה החומיינית. לפניו יש לנו אבן עלואן, בדרום, סופי. הסופים הקדימו את הזיידים. ברור? לכן הוא מעיר את זה כנערה. ינתמי אל אל-אוסרה הזיידיה, אל-חאקימה, השלטת, השופטת. ובעד נזמי לשער אל-חומייני. למה הוא בעד? לא, סליחה, זה יון. כן. ויעודו, סליחה, לא ראיתי את היון. ויעודו נזמוהו. للشعر الحميني مكسبا لهذا النوع من الشعر كلما نترجم وهو ده بيتوي ميتافوري صدر كلما صدر مثلا كان فيديو عرخ عرخ التشيرين شنو بالشيره الحمينيه لا اسس لا مكسبا الا مكسبا مكسبا لهذا النوع كشهو نوعل مسيج ات ها السوق ده של הכתיבה من الشعر ات السوق ده او السوقه הזאת של השירה متى عشان יש משפט زمان بعد ان كان يلاقي الرفض يعد زي يعد مكسبا הזה שהוא טיפל בשירה הזאת נחשב כדבר שרומם או שהשירה הרוויחה ממנו אחרי שהיא סבלה מדימוי פחות טוב. אחרי שהיא סבלה, לא. כן, השירה סבלה. הבנתי. כי השיר... הרב. הוא והשיר זה אותו מין. טוב, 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 זה יותר טוב אפילו. זאת אומרת שהוא רוצה לשבח אותו ולהלל אותו. השירה עד לימיו סבלה. הרב מי לשירה הזאת נחשב כ... הפך את השירה לטובה יותר אחרי שהיא זולזלה. זולזלה. כן, הסדירה. הסדירה. הייתה מושפדת. הרף... לא, רף והסדירה אלה סינונים. סירוב. הייתה משוללת. הייתה משוללת והייתה בשפל המדרגה, נקרא לזה כאן. פיל אוסאד אל אדביה אל מוחפדה על השער אל פסיח. כלומר,
השירה הזאת לא התייחסו אליה יפה אלה שתמכו או החזיקו בשירה... בשירה הקלאסית. הפוסחה, כן, הצחה, נכון מאוד. כאן בן שרף הדין שעירן מוהובן מוג'ידן. כלומר, אותו שרף הדין, המשורר הזה, היה משורר מוהובן, הרבה יותר אפילו מקצועי. מי שהאל נתן לו את הכישרון, מנון. בדיוק, מוהוב זה מי שהאל נתן לו את הכישרון, מוכשר, מחונן, כן, מחונן, מוג'ידן, ממציא. אוג'דה יוג'ידו, כמו כביכול הקדוש ברוך הוא, מי שהמציא את כל הברואים, אז הוא כאן המציא, פיתח את השירה, העלה אותה לרמות גבוהות. נפלא, מסדר אלהם למן ג'אה בעדהו מן השוער. אני לא הייתי קורא נפלא, יש דגש, מתסלה, מתסלה, כלומר, הוא הציב מודל ודוגמה או מקור לחיקוי לכל מי שבא אחריו מן המשוררים, לכל אותם משוררים שבאו אחריו. ואכן באמת מצטטים אותו ומחקים אותו, את המשורר הזה, ולכן הבאתי אותו, כי הוא אחד מן המפורסמים ביותר. אילו הייתי מלמד קורס שנתי, הייתם שומעים גם כן את המשוררים האחרים כדי לראות מתוך השוואה, כן? חלקם נמצאים פה, אולי בפעם הבאה אני ארחיק קצת הדיבור עליהם, על אבן אלפולייטה ועל המשוררים האחרים מפורסמים לא פחות, ומשוררים שהם יותר קרובים לזמננו במאה ה-18, במיוחד אלחפנג'י. אלחפנג'י הזה זה תותח יוצא מן הכלל, שירים יוצאים מן הכלל יש לו. אבל נניח בזה, בינתיים נטפל בזה. מי הוציא לאור את הדיוואן שלו? הדיוואן שלו יצא בשתי מהדורות, יש לי צילום של הסריקה של המהדורה האחרונה, 2004, שהיא די דומה למהדורה הקודמת לה, הוציא את זה למעשה במאה הזאת, במאה ה-17, בן אחיו, שגם הוא היה מלומד, שהוא אסף את כל השירים, זו תופעה מקובלת, שמישהו מהמשפחה אוסף את כל השירים של אותו משורר. אל-נאזם, מי שמסדר את הדימה. בואו נראה מה נאמר עליו. فهو من أحسن ناظمي هذا النوع من الشعر كلما وهو منها طوفين أو معولين بيوتر من مسدريها الشيرة الزوت أو السوقة الزوت إذا لم يكن خير من نظمه على الإطلاق كما يقول دكتور عبد الغالب كلما زي السفر شكبر إسكارتي كما بعمل شعر الغناء الصنعاني שכתב אותו החוקר המפורסם, מוחמד עבדו חנם, בעמוד 161, ומי שיש לו הספר יכול לעיין שם, יש לי גם כן הספר הזה, והוא באמת כותב עליו דברים יפים, הוא אומר שלמעשה לא הצליחו רבים לטפס ולהגיע לרמה שלו מבחינת ההתמצאות בשירה והיכולות שהיו לו עצומות להביע את עצמו. תוופה פי בן שרף הדין סנת, יש לכם פה מסיחי ויש לכם פה היג'רי, 1607. דהיינו בראשית המאה ה-17. כלומר, הוא קרוב לתקופתו של מורי סלם השבזי. ברור? אם מורי סלם השבזי הוא בן המאה ה-17, נגיד שהוא כבר היה זקן בזמן שהוא הלך לגלות מאוזה, 1, 7, 8 או 9? 9. בסדר? שנת תם עוונך בציון. זה הגמטריה שנתנו, כן? שהם חזרו אז, ברור? עכשיו, פה לא נזכר שמו של העורך. העורך בשמו הוא עיסא אבן לוטף אבן שרף הדין. והוא בן אחיו מצד אמו. עוד פעם, בדיוואן בהתחלה הוא כותב את זה, שהוא בן אחיו בצד אמו. ובכל מקום הוא כותב מה? איך בתימן קוראים לאח מצד האמא? חלי. חלי זה בכפרים. אוקיי. זה עירוני זה. איך אומרים? לא אח של האמא. סידי. סידי. אח של האמא. אחי האמא. אח של האמא, סידי. לא קוראים לו חלי, חלי זה בכפרים. מה זאת אומרת? אבל הוא אומר סידי, הוא כבר סנעני, הם גרים בסנעה אלה.
רגע, סידי זה, סידי זה אח... זה דוד ואחים. סידי זה שני דברים. או סבי, או סבי, או אח. דודי מצד אמי. ואיך קוראים לדודי מצד אבי? עמי. בדיוק, נכון מאוד. וכמה דודים? עומאמי. כן. עומאמי. עומאמי. בואו רק נגמור, נגמור כדי לשחרר אתכם, אם כן. שעשו פה שהם נתקעו בסרטיבות כדמו לדיבידי. כן, נכון מאוד. טוב, בעד האן חלדה סמוהו פי עלם השער אלחומייני. בעד שמו. וואה, כן. צריך להתרגל. או חלדה, יכול להיות שהוא באמת. או חולידה או חלדה, אתה לא יודע אם זה סביל או פעיל. כלומר, שמו התפרסם, או הפך להיות מומצח, כן? מומצח בעולם השירה החומיינית, כן? והסמה, על אוכניה. על אוכניה. למה אוכניה? לא, זה לא אגני. אגני זה ריבון. היה צריך להיות אגני. על אוכניה הסרעניה, כן? זאת אומרת, והוא למעשה תפס לו מקום גם כן בקרב השירים המלחונים, המזומרים בשירה הסרעני. ובאמת, אם אתם נכנסים לאינטרנט ואתם כותבים את שמו, פתאום עולים לכם ביוטיוב שירים והקלטות וביצועים מתוך הדיוואן שלו, שהוא נקרא דיוואן מובייתת ומושחת. ברור? אז בפעם הבאה נעמוד על הביטויים הללו, מה זה מובייט, מה זה מושע, מה זה שירת חכמי, ומה זה שירת עומאמי. תודה רבה. תודה רבה. אורי, הבאת את ה... כן, הבאתי את התרגילים שלכם פה. בבקשה, הנה, יפעת. יש זה. עינב. יש תיקונים פה עכשיו, אבל בסך הכל אני חייב לומר שיש תגובה חיובית. יש התקדמות. נהרי, יצחק, שניים שלך. מי זה פה? כן, זה שלך. חג'י. תום פוגל. יפה מאוד. זה תום פוגל. נתתי לכם את הנושא כבר בשבוע שעבר היום. עדיאל. בבקשה, תעביר לו, אתה יכול שם? ליאור. תגיד לי, ליאור, אתה קרוב משפחה של כספי מסוורי? מי שאין? או לא? אתה בחדרה? לא. עכשיו? של מי? יוסי? לא, זה לא. הוא לא יודע על זה.